טוב, עכשיו אני הולך לפתוח על גואן, סופרסטאר 2. פתחתי מקודם ולא יצא לי טוב, כאילו ההקלטה נפסקה לי באמצע. עכשיו אני הולך לעשות דאבל רייטס, סבבה? יאללה, פתחים. למה שיצא לי משהו? אוי ויי, איזה מזל נחס. טוב, תיקו, יותר כחולות, ניצח רגיל. זה בטח יהיה אחד הגרועים. ירו אקסטרים. זה יהיה סתם. זה אחד חדש. מה אני רואה? עוד